פסטה, לחם רגיל, קורסונים שזה וואו. כיף כיף, פסק זמן, ביסלי, בורקסים, סופגניות, כל מיני אוכל פשוט כזה שכל אחד אוכל, אין את זה. ואז מה אומרים לך? אומרים, אל תדאגי, יש אוכל מאוד טעים שאפשר לעשות. אורז. אבל אבא של גילי לא הסתפק באורז. למזלה הוא גם שף, ואחרי שגילו שאסור לה לאכול גלוטן בגלל צליאק, הוא התחיל לפתח מאכלים טעימים, במיוחד בשבילה. אני באתי לזה בעצם מיותי שף, אופה גם. אז בעצם הייתה לי איזו הבנה כלשהי לגבי איך עושים דברים עם גלוטן. התחלתי להתנסות בקצת לחם, לפוצת עוגיות, לעשות כל מיני דברים, לעשות קוסקוס ללא גלוטן, היה כל מיני שניצל, היה כל מיני ניסיונות בבית לפתור את המאוויים של ילדים, אתה יודע. נקרא בפני הזדמנות, והיה לי חלל מהמם שהיה פנוי בדיוק בפסח, ואמרתי, בואו ניקח את המנות צהריים הכי מבוקשות של הבנות שלי, פיצה, פסטה, שניצל, קוסקוס, לחם, כל מיני, מה שנקרא, מאוויים של צליאקים, ופל בלגי, פרופיטרול, רק המושחתים האלה שאתה רק רואה ואתה לא יכול לאכול. וככה בעצם נולד הפופ-אפ שלי. אני בעצם עושה פופ-אפ פעמיים בשנה, קוראים לו הגלוטריה, ובפופ-אפ הזה אני מגיש את מה שצליאקים חולמים עליו. מה יש בגלוטן שכל כך נחוץ שהוא יהיה במאכלים האלה? דבק. גלוטן זה דבק. הדבר הראשון שקשה זה ליצור משהו שהוא מחזיק את עצמו. בוא נדבר על פיתות. הפיתה היא נושא מאוד קרוב אצל צליאקים, מכיוון שיש משהו בפיתה הזאת שנפתחת לשתיים ואפשר למלא אותה, שלא עובד בה ללא גלוטן. אהלן, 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 ברוכים הבאים. אהלן, אהלן. השמועה על בית המאפה הזה הגיעה עד הנגב, עד אזור נתיבות. עד אזור נתיבות. אתה רואה? אין לנו הרבה ברירות. אנחנו מחפשים אוכל טוב לילדים שלנו. והגעת ליעד. ניסיתי וזרקתי, עד שיצא פיתה ללא גלוטן. בסבלנות, עד שיצא לי פיתה שאני מחפשת. שלום. קודם כל יש לנו פיתות קטנות שעשינו במיוחד לבית ספר. מיני פיתה, לגנים. לילדים שאלה שלא אוהבים את הפיתה הגדולה הזאת, אז עשינו משהו מיוחד. חיפשתי בכל חנות מומחית ללא גלוטן, ולא היה משהו טעים. בכלל, לא אכלתי כלום. עד שהתחלתי לנסות. כמה מוצרים יש לי? כל מוצר יש את הגלוטן שלו. והרבה עבודה. הפכתי את הבית שלי למעבדה. לקוחות מגיעים מתל אביב הגדולה לכפר בירלסיק, כי לזמר. לפעמים לא שמעו על הכפר הזה או על האזור הזה. אנשים מגיעים מירושלים, מבאר שבע. תודה רבה. יאללה. כל דום. חברים, להתראות. שלום. להתראות. שלום קטנים. תגידו ביי ביי. ביי ביי. ביי, להתראות. השינוי הדרמטי שחל בשנים האחרונות זה שהמזון ללא גלוטן הולך ומשתפר. וזה בזכות הרבה מאוד, גם מהתעשייה, אבל גם הרבה מאוד משפחות שלוקחות את זה צעד אחד קדימה, ודורשות שהאוכל יהיה באיכות יותר טובה. כשגילו לכן את הצליה, כי הייתה צריכה להפסיק לאכול את הג'חנון של אמא, שזה כבר עניין לא פשוט בכלל. אמא שלה רונית נכנסה למטבח ולא יצאה עד שמצאה את התערובת הנכונה, והיום הג'חנון מוגש שוב בדיוק כמו פעם. 4 חודשים עד שפיתחתי את המתכון של הג'חנון, 4 חודשים, 200 קילו קמחים, כי כל פעם עשיתי ומשהו לא הצליח או שהיה חסר משהו או משהו בטעם, עד שהגעתי למתכון הספציפי הזה, שהוא באמת הכי דומה למקור. הדבר שהכי שבר אותנו זה שתמיד היו כאילו מנדים אותה, פוחדים. את רגישה, אז כאילו לא, אז לא היו מוזמינים אותה למסיבות, ו... וואי, באמת? מה תאכלי שם? כן, ומה תעשי? במה עכשיו נשקיע ונביא
כאילו זה יקר לנו ואנחנו לא יכולים. פעם אחת נתקעתי בלי לחמניות לבית ספר, זה ממש לפני שנים, ואז קפצנו לאיזשהו סופר, והם פשוט מכרו 4 לחמניות ממש ממש קטנות. 27 שקלים, משהו מטורף. המחיר זה אחת מהתלונות שאני כן שומע, לא מהילדים כמובן, אלא מההורים שלהם. ואין השתתפות, לא של קופת החולים, לא של ביטוח לאומי בהקשר הזה, שזה דבר שבהחלט צריך לקחת אותו צעד אחד קדימה. ערב, אתם תתאמו. מסר בצנוברים. תוציא עוד, אבא. תוציא עוד. שיהיה שפע בצלחת. בזמן האחרון עוד ועוד אנשים מצטרפים לטרנד המזון ללא גלוטן, גם אם אינם חולי צליאק, מתוך אמונה שמזון ללא גלוטן בריא יותר. גם עוד ועוד בתי עסק מגלים את היתרונות העסקיים של הביקוש למזון ללא גלוטן, כמו שימון שמשווק את הפלאפל שאביו מכין בבית. קודם כל יותר בריא, למה להכניס גלוטן? לא רק צליאקים אוכלים, היום יש אנשים שאוכלים פיתות ללא גלוטן. יש אבל יתרונות רפואיים להימנע מאכילת גלוטן למי שאין לו צליאק? לא, אין לזה יתרון. רוב אוכלוסיית העולם אוכלת גלוטן ואין עם זה שום בעיה, מרגישים איזה מצוין. מי שמוריד את זה לא חש באיזשהו הבדל עם ובלי. אני זוכר שבוע אחרי יום כיפור אני נוסע באוטו, ואני חושב שאולי אפשר להתחיל למכור את התערובת פלאפל של אבא. ופתאום ראיתי תמונה בראש, איך אני רוצה שהקופסה תיראה, ואיך אני רוצה שהמדבקות תיראו, ואיך אפילו השם, בשנייה אחת ממש הערה. יום אחד מתקשרת אליי איזה לקוחה, ושואלת אותי האם זה ללא גלוטן? אני לא כל כך הבנתי בזמנו אם זה גלוטן או לא גלוטן, אני אף פעם לא הבנתי את המושג הזה. התקשרתי לאבא, אמרתי לו, אבא, תגיד, את הפלאפל שלנו זה ללא גלוטן? הוא אמר לי, ברור. מה הקטע של פלאפל ללא גלוטן? הרי פלאפל זה מחומוס ותבלינים. נכון. אז איפה הגלוטן בסיפור הזה? רוב הפלאפליות בארץ, הם לוקחים את התערובת פלאפל עצמה ומכניסים בפנים קמח, פיתות, שאריות לחם, פירורי לחם. בעוד שבועיים ההערה של שמעון תהפוך למציאות, הוא יפתח פלאפליה, כמובן, על טהרת המזון ללא גלוטן. שעה, ברוכים הבאים. הפלאפליה הראשונה, אתם מוזמנים להיכנס. כמו שאתם רואים, זה יובל, זה כרגע בבנייה פה הכל. גם האינג'רה, המאפה הבצק האתיופי המסורתי, אינה מכילה גלוטן. כך גילתה ישראל הלא מזמן, והחלה לשווק את המסעדה שלה כמסעדה ללא גלוטן, כדי למשוך את קהילת שוחרי הבריאות של פרדס חנה קרקור. הרוב האשכנזים זה הלקוחות שלי בפרדס חנה, באמת. וזה האנשים האחרונים שהייתי אומרת שבהם לאכול אינג'רה. אני נגיד לא ידעתי שיש איזה קשר בין אוכל ללא גלוטן לאוכל אתיופיה. אני גם שפתחתי לא ידעתי. אחרי שפתחתי אני גיליתי את זה, אבל אני יודע שזה אוכל בריא, שאוכל שלנו שזה בריא, אבל לא קישרתי באמת שזה כן ללא גלוטן. כן, אבל אחר כך כבר מתברר מה, זה אוכל ללא גלוטן, אז באים לקוחות, אנשים שואלים. כל עוד צליאקים ימשיכו לחלום על בצקים, וכל עוד הם והוריהם ימשיכו לפתח מאכלים טעימים ללא גלוטן, המרחקים שיהיו צריכים לנסוע לשם כך יתקצרו והמגוון יגדל. יש עוד לאן להתקדם, אבל נראה שכשמתגעגעים לאוכל של פעם, השמיים הם הגבול. תתבללו שלא יהיה הפתעה. איזה הפתעה יכולה להיות? כל מיני. זה כנאפי. כנאפי ללא גלוטן. זה הרבה עבודה גם. זה עבודה ללא גלוטן. רק ללא גלוטן.